שלום חברים, אנחנו מזמינים אתכם כל יום לראות את השואו של הפקחים, ויש פה בחמש בערב זה מתחיל המופע. אתם יכולים לשבת כאן, יש לנו כל המשרד מכובדים יותר, קצאות ויותר יקרים, ובשאר המקום זה קצת יותר זול, אבל זה שואו עם האש, עם כל מיני אטרקציות, סוסים, וגם עם הסוסים אתם יכולים לעשות סיבוב ומדעי מרובות, בבקשה.